בגלל שכל המורות אומרות לנו לשבת יפה, אז בואו נשב. מה אתה מקשיב לחננות האלה? עוד יום בדלת אחת. במיוחד עם הרועי והקופיף השני, נשמעים כמו שתי חזירים. מי לא שם לב שאני בכיתה? המורה, איפה המשקפיים שלך? אתכם, שבוע שעבר שיחקתם בגולות בהפסקה, ושהיה את הצלצול של סוף ההפסקה. הגולות, להזכירכם, יהיו בכל הכיתה כמעט, ואחת פגעה לי במשקפיים, ועכשיו אתם צריכים לקנות לי חדש על חשבונכם. שקט בכיתה, ההורים שלכם כבר שילמו, אוקיי? וזה לא הנושא עכשיו. אוקיי, היום יש לנו שיעור מתמטיקה, ויש היום גם מבחן, אז תציעו קלמרים, אני הולכת להביא את המבחנים. טוב, שקט בכיתה, אני הבאתי לכם את המבחנים. ואם מישהו ישאל חבר או משהו יקבל 0 עגול, לא משנה כלום, ואני יודעת שחסר לכם עיפרון, אז בבקשה, וקחו. המורה. מה זה? זה הדבר הכי קל שראיתי. זה ממש קל. סיימת? כן אחי, אתה סיימת אחי? כן, סיימנו. ברוכים כי אתם... כאילו... נשאר עוד מלא זמן. טוב, אתם רוצים לבדוק את זה עוד פעם? לא צריך! יאללה בוא! אוקיי. הם רק עשו X והם אפילו לא השלימו הכל. הם סתם קשקשו. טוב, בכל זאת נעשה פה למעלה שיראו 0. ומתן בדיוק תמיד גם 0. רגע, הם יצאו בחוץ, הם יצאו לחצר. ואמרתי מי שיוצא לחצר לא יכול לחזור עד יצאו. מתן ורועי!